פעמים, אתה מפסיק לנסות. ואם אתה תפסיק לנסות, זה קצת כמו תורת המוסר של נורדאו. נורדאו אמר, איך נולד המוסר? קודם כל זה בא על ידי אכיפה. זה לא בא שאתה אומר, זה טוב לא להרוג את השכן שלך. השכן שלך הוא יום ונורא, אתה רוצה להרוג אותו, הוא נורא. אבל אתה לומד בהדרגה שמענישים אותך, מענישים אותך עד שאתה מפנים את הרעיון שזה ערך בפני עצמו. ערך מוסר, זה תורת המוסר.